היפראקטיביות, זה שם המשחק. כולנו יודעים שבעיית הפליטים מאפריקה היא בעיה קשה, סבוכה, שאין לה פתרון פשוט. מה שעושה את מירי רגב למיוחדת כל כך בתוך כל הסיפור הזה, הוא התלהבות היתר שלה, ההיפראקטיביות שלה בהבטחה שהנה היא תביא את הפתרון המיוחל. מניין זה בא? לפי דעתי זה בא מתוך איזה פצע עמוק בתוך מירי רגב. והפצע הזה הוא אפריקה. הוא העובדה שגם היא, כלומר הוריה, באים מאותה יבשת מקוללת שהיא אפריקה. כלומר, כל הפרשה של הפליטים היא למעשה שלוחה שוב של הבעיה העדתית. ונגמור בכפיים למירי רגב.